אסי, בלי פדיחות, הכל מתועד. תעשה שלום. אסי, את המלך, תודה. טוב, זה גם מתועד? זה גם מתועד. אסי, המלך! שאשתו לא תשמע את זה רק. אסי, הציל אותי, תודה לאשתו. הלאה. הנה המשלח. הביצה הייתה הצעה כמאה לרדת על הבטן. קלמן, אתה מתועד, בלי פדיחות. הופה. Давай, Йони, давай, молодец. Первую ступень идет. Если вот эта тут вторая, это כן, יש מצב. הלאה. דביל הזה. Йонатан! Йонатан! Давай, давай!